השבעה, במוצאי שבת, יצאתי לעשות ריצה. באמצע שאני רץ, שאומר שיעור, אז מתקשר אליי בן אדם. אני עונה לו, אומר לי, שלום, אני יהודי חרדי. הגעתי למעוז אסתר, כי שמעתי על הנער הקדוש המיוחד הזה, האהוביה שנרצח. הגעתי למעוז אסתר, לראות איפה היה גר, והכרתי את החברים. לפני שיצאתי, אמרתי, אי אפשר להגיע למקום בלי ללמוד קצת תורה. אז חיפשתי ספר, ראיתי ספר, אור הרעיון. פתחתי את הספר, הסתכלתי בשם, היה כתוב, שייך לאהוביה סנדק. אמרתי, וואו, איזה ספר, בוא נפתח, נלמד משהו. פתחתי סתם עמוד, ואני רוצה להקריא לך מה נפתח לי בדיוק. זה היה מיד אחרי השבעה. אז זה מה שהיה כתוב בספר, ואני מודה לקדוש ברוך הוא ששלח את הרב כהנא שיכתוב את הדברים האלה לנחם אותי, ואני מחזיר את זה חזרה, את הנחמות האלה חזרה אל הרב כהנא, וחזרה אל כל אוהביו של הרב כהנא. אז הוא כותב ככה בספר אור הרעיון. בואו ראה ידידי את חומרת יראת השם, וכן את הכלל היסודי בחיים שכבר ביארנו. לפעמים, כדי ללמד לבני אדם מושג ורעיון אדיר ויסודי שיקדש את שמו, מקצר הקדוש ברוך הוא את חייו של אדם וממית אותו. ואין בזה אכזריות כלל וכלל. כי מחד גיסא החיים בעולם הזה קצרים וחולפים מהר מהר, ואינם אלא חיי שעה ולא חיי עולם. ומי שנפטר בגיל צעיר, למרות שזהו יגון ואסון לקרוביו ולהיקיריו, למעשה אין זה אלא יציאה מן העולם, שנים מועטות לפני שהיה צריך לצאת ממילא. ומאידך גיסא מי שהקדוש ברוך הוא ממית אותו, כדי ללמד לדורו ולעמו, ולעולם לקח אלוקי שיקדש את שם השם, מתעלה במיטתו וזוכה לדברים גדולים. כן, אז זה מסר מאוד חשוב שקיבלתי, ובאמת נחמה גדולה, וגם אני מוסר את זה חזרה. הרב כהנא, הולך ומתבהר בימינו שבאמת אין מלחמות בין חילונים, דתיים, שמאל, ימין, זה כבר לא הנקודה. אני חושב שכולם כבר מבינים שהנקודה המהותית היא הקודש. על זה המלחמה. האם אנחנו מקימים פה עם קדוש, בארץ קדושה, על פי תורה קדושה, או לא. וזה מתבהר מאוד, אני ראיתי את זה סביב הדמות של אהוביה, שפתאום היו המון הפגנות גם של חרדים, והעליתי טרמפ כמה חבר'ה חרדים, מה אתה אבא של אהוביה? אמרתי להם, כן. אמרתי להם, למה הלכתם והפגנתם? מתוך הדברים שלהם היה לי כל כך ברור. תקשיב, זה לא סתם ארץ ישראל של המזרוחניקים או משהו כזה, שלא לא היינו הולכים להפגנות האלה. קלטנו, קלטנו, זה קודש, זה קודש, זה ממש קודש, אז יצאנו להפגין. הדברים פה מאוד ברורים, מנסים לשבור רוח, מנסים לשבור מהות, מנסים להתכחש למהות שלנו כעם ישראל, והעניין פה הוא לא אישי בכלל, המלחמה פה היא לא פרטית של אדם זה או אחר. ולכן הנושא של המלחמה הזאת שאנחנו נלחמים על הצדק לאהוביה, הוא ודאי לא צדק לאהוביה, הוא צדק לאוהביה, לכל מי שאוהב את השם. אנחנו מתקרבים ליום השנה, בעזרת השם יהיו אירועים, אני מזמין את כולם להגיע ולהביא את כולם אתכם. ובעזרת השם, ייתכן שביום שבו יודיעו שסוגרים את התיק נגד השוטרים, אני חושב שזה גם יום שהוא לא יום של ניסיון לתקן עוול מוסרי, זה יום של
מלחמה על הרוח, על הקודש, על העתיד של עם ישראל. תודה.